קוראים את שוב פעם, אני מיכל, היום אני כאן עם... רדי! והיום אנחנו עומדות לעשות לכם סרטון מועדפי הקיץ, מומלצי הקיץ, כן? בעצם מוצרים שאנחנו מאוד אוהבות להשתמש בהם בקיץ. וצילמנו גם לערוץ של רבי סרטון, אז לכו לצפות בו בקופסת המידע למטה. זה לא תיבת המידע למטה? מה זה קופסת המידע? לא יודעת, זה קופסה של מידע, אתם מכניסים שם את הראש ויש לכם מידע. למה לא היינו על זה בבית ספר? כן. הנוער של היום. מתערדר. אז, יאללה, בואו נתחיל. אז אני מתחילה עם משהו שאני חייבת להגיד שזה אחד הדברים הכי גאוניים לקיץ, וזה שמפו היבש שלי ספציפית של בטיס, בגלל שבקיץ השיער שלנו מתלכלך פי שתיים יותר, ובמיוחד אצלי שהוא צבוע, אני לא רוצה להחפוף אותו כל יום, אז בין לבין אני משתמשת בשמפו יבש, פשוט שמה קצת על השורשים, ויש לי עוד יום ללא חפיפה, זה גם ממש לנוח לצבע, כי ילדים, עניינים, אז כן, אז זה המומלץ הראשון. אוקיי, אז מומלץ שאני בדרך כלל אוהבת לשים רק בקיץ, כי יש שמש מטורפת, זה בעצם סאנין. שמי שלא יודע זה מבהיר את השיער, זה קצת הורס את השיער, נכון? בגלל השמש. נכון, אבל זה, תראו, השיער שלי נראה ממש כאילו, זה הכל הסאנין הזה, המושלם, הוא הרבה יותר קיצי כזה ו... אופנתי. כן, בקיצור, אז אני אוהבת כזה לרסס, ואז ללכת לים, ככה להתפנפן לי, והשיער שלי נהיה בהיר יותר. או מספיק ככה בסבבה, מהשמש שאת רואה. נכון. אז לי למשל בקיץ יותר מדי כבד לשים בושם, זה כבד לי, אני לא יודעת, זה עושה לי קצת כאב ראש בגלל הריח החזק, אבל בשביל בכל זאת לא להריח כמו גופה ולא להרחיק מעצמי אנשים, אני שמה בכל זאת משהו נעים על הגוף, אני שמה מבשם גוף, ספרי גוף, מי גוף, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שלי ספציפית של Bath & Body Works ואני פשוט מתה על הריח שלו. וואי, ריח מתוק כזה. וזה מחזיק טוב, וזה מרענן, וזה לא כבד יותר מדי על הגוף, ואפשר לשים את זה על כל הגוף, וזה לא יתבזבז כזה מהר. כן, גם אני אוהבת מבשם גוף לקיץ. בחורף זה כאילו... בושם זה כבד בקיץ. זה כזה עושה לך כאב ראש אפילו בקטנה. אחרי זה את מזיעה וכזה, מסריחה. ואז אתם רואים משחקנים קטנים, אז כזה מה אמר עליך? שמתי בושם. לא רצחת מישהו. אז מי שיודע, אני לא אוהבת להשתזף, כי זה לא בריא לגוף. אז אחרי זה שאני אהיה גדולה, אני אהיה זקנה. לא, לא בא לי את זה. אז אני בעצם... את תהיי זקנה כשאת תהיי גדולה. אני רוצה להרוס לך. לא. אני מתכוונת שאני אהיה עם אור מקומט. לא בא לי את זה, ולא בא לי שהאור שלי יתחיל להתקלף וכל השטויות האלה. אז חברים, עדיף שלא תשתזפו, פשוט תעשו... צבע משזף מלאכותי, אני משתמשת פשוט בקרם לשיזוף עצמי של סקארה, זה ממש ממש טוב, אני אגיד לכם למה. דבר ראשון זה נראה כמו קרם גוף רגיל בצבע לבן, נמרח רגיל לגמרי, והוא לא משאיר כתמים, והוא מחזיק משהו כמו שבוע-שבועיים, וממש אחרי כמה שעות אתם רואים את ההבדל. אני באמת משתמשת בו, ואני ממש ממש מצריח. הוא לא מסריח, לא יודעת. יש כאלה שמסריחים. בעיניי הוא לא מסריח, אולי בעינייך כן? לא, לא נראה. הייתי גם משתמשת בכאלה, אבל שום דבר לא באמת יעזור לי. כאילו, זה נחשב אצלי שזוף, מה שאתם רואים אצלי עכשיו, זה... ועוד משהו חשוב, כשאתם עורכים את זה, אז לא להיחשף לשמש, וכן. זה לא מונע ממכם להישרף. הוא יורד בקצב הכי, בשכבות אחידות, ולא עושה מראה כתמי. בדיוק, כן. הגוון שלו הוא גם לא כתום, הוא לגמרי שזוף, חום, קטמטם כזה, זה הצבע. אצלי המומלץ האחרון זה הניבה אפטר שייב באם, ולרגע אתם חושבים כזה... מה? כאילו... תחליף מוטת מתגלחת, את האמת חשבתי שהגיע הזמן להתגלח. כן, יש לך קצת פה. כן, יש לי. אבל לא, אני לא מתגלחת עדיין. אני משתמשת בזה בתור פריימר לפנים, כי זה פשוט מחזיק לי את המייקאפ באופן מושלם כל היום. לא זז, אני לא מזיעה עם הפריימר הזה, לעומת פריימר עם סיליקונים שבדרך כלל בקיץ. לא כזה כיף על הפנים, אז כן, זה אחד הדברים שהכי מצליחים אותי בקיץ. כולן חופרות על זה. ניקי טוטוריאל. יש לי בה. כן, זה מושלם. כן. אני גם מנסה. כשאנחנו לא שומעים לי אז אתם יודעים גם טוב. כן, לגמרי. הוא לא מצליח לשמוע לי דווקא. באמת? כן. טוב. והדבר האחרון, הסופר מובן מאליו, זה כמובן... קרם הגנה. זה בעצם מלייף. וזה SPF 50, שזה ההגנה הכי גבוהה. וזה מסריח. וזה מסריח? מסריח, אלוהים ישמור, זה מסריח. אולי זה ישן כבר. לא יודע, בעיניי יש לזה ריח סבבה, כאילו.
זה פשוט ריח של קרם הגנה. בסדר, רבי... היה איזה ריח של בטיח רקום, אני לא אדבר. פשוט אני אוהבת למורח אותו על הפנים כשאני בשמש ועל הגוף לפעמים. הוא נמרח בקלילות והוא גם יכול להתאים בתור קרם לחוט. אז זה דברים שלא ממש מצילים אותנו מהקיץ בישראל, כי אין שום דבר חוץ ממזגן שבאמת יכול להציל, אבל זה דברים שעוזרים לנו לשרוד את החיים בחום בישראל. אז כן, אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. רבי, את לוקחת לי את המקום. סליחה, את אמרת לי. אפילו שאנחנו עכשיו בחדר של רבי, היא עדיין, היא... לא, צי לך מהחדר. צי לך מהחדר שלך. הלו, חיים. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!